תמר. אוקיי. אז ערב טוב, ברוכות וברוכים הבאים להרצאה מספר 9 בסדרת ההרצאות שלנו. כשהמוזות רועמות, זאת ההרצאה האחרונה בסדרה, ואנחנו נפרדות ונפרדים. לאחריה, אני רוצה לגזול ממש 2 דקות מזמנכם כדי להקריא משהו שכתבתי לקראת הצעת הפרידה. אה, אז זאת ההרצאה האחרונה. מספר 9 המוזות, עימן יצאנו לדרך לפני 9 שבועות בלבד, באמצע מלחמה קשה. אני רוצה לומר מספר דברים לסיכום הפרויקט היפה הזה, עליו עבדה איתי תמר לבעון. לילה אחד, כשהעולם הרגיש שוב לא מוצק לחלוטין, ובחיפושיי האישיים וגם בחיפושה של גלריה בארי אחרי איים של שלמות, אמת וצדק, חשבתי על המשפט השחוק שהתותחים רועמים, המוזות שותקות. המשפט הזה הוא גלגול מאוחר של משפט אחר, אבל בבסיסו עומדת תפיסת העולם שבשעת מלחמה אין מקום, תנאי או יכולת להיות ישויות יוצרות. הידע של גלריה בארי אודות הסוגיה הזו הוא כמובן הפוך לחלוטין. מה גם שהמלחמה צריכה לחדול מלהפריע למפעל היוצר האנושי היפהפה ולא להפך. המוזות הן בסופו של יום תזכורת לכך שאנחנו חלק משרשרת ארוכה כאורך הדורות של ישויות בוראות וחולמות. הן מלוות את התרבות המערבית מראשיתה כמעט, מיוון העתיקה והמאה השמינית לפני הספירה ככל הידוע לנו. אלו כמעט 3,000 שנים. הזיכרון הארוך והעמוק שיצירה מקודדת לתוכן היא נחמה גדולה עבורי. מליל 7 באוקטובר ואילך, הרי קריסות ותחיות, חורבנים ולידות מחדש קרו וקורים כל הזמן. לבני האדם, לחיות האדמה, לסלעים עתיקים ולגרמי השמיים. ולכן המוזות נגלו אליי באופן חדש, בהשראה הממשית שדמותן היציבה מהווה לנו. הן מוגנות ומגנות בעולם הדמות, המושג והסמל ממעשה היום-יום. אני מבקשת להודות לנרקיס שחף קורין מעצבת הגלריה, שאינה הטובה עוטפת כל דבר בדוק של יופי אמיתי. אני רוצה להודות מעומק ליבי למרצות ולמרצים המדהימים שלנו, שהרכיבו את הסדרה הזאתי, יאיר ברק, איתי שניר, ניבי אלרוי, גיא פרל, גלעד מלצר, תמר מאיר, איילת זוהר, טל בוניאל, ואחרון חביב ברשימה שאנחנו נשמע הערב, אבשלום סולימן. על ההירתמות המיידית, על חוכמתכם וניסיונכם, בלעדיכם היינו בסך הכל עוד רעיון חולף בערב לא מיוחד מאוד. ותמר לבעון, שהפכה בין ליל לשותפת אמת לליבי ומעשיי ולמחשבותיי והיום יום במשך 3 החודשים האחרונים שנדמים כשנתיים. וכמובן לכן ולכם, כמעט 900 אנשים שנרשמו והשתתפו בהרצאות האלו, שהצטרפתם אלינו לתיבת נוח שהקמנו כאן ללב ונשמת האדם. נראה לי שהגענו לחוף, ואני מאוד מקווה שלא נצטרך להיפגש שוב תחת הגנתן של המוזות, למרות שנעמתם לנו מאוד ומעבר למילים. תמר גם רוצה לומר משהו, ואנחנו נתחיל בשעה וקצת של הרצאת פרפורמנס של אבשלום. אני מקווה שכרגיל יהיה לנו ערב ונענה ביחד, ותודה רבה לכם מעומק ליבי. טוב, בהתרגשות רבה. כמה טוב לראות אתכם פה, אנחנו נתגעגע לזה מאוד. לא נותר לי אלא להצטרף לדבריה של סופי ולהמשיך. להמשיך בניסיונות להכניס אור, להמשיך ליצור, לעשות טוב ולעשות גם יפה, ולא במקומות של הפוגה או של בריחה, כי זה לא, זאת החובה שלנו ובלעדיה עבדנו. תודה אישית גם ממני למתגייסים ולתורמים להצלחת הסדרה, לקבוצת המרצים והמרצות שכל אחד מהם היה אבן חן מנצנצת, ולכם כמעט 900 איש שנרשמו לסדרה הזאת, לצוותי הגלריה בארי, הגלריות בארי ופי 8, ולסופי כוח הטבע האהובה חדשה שלי. ההרצאה או המסע שתכף נצא אליו יינתן לנו מפי אבשלום סולימן, חבר וקולגה, וגם האוצר המלווה של גלריה פי 8. וזו הזדמנות בשבילי להיפרד כאן בפניכם רשמית מהגלריה, שהייתה לי בית חברי ומקצועי ביותר מעשור שנים, מהשנים האחרונות. והסדרה הזו מבחינתי היא מתנת הפרידה שלי כלפיה.
אז בסקרנות רבה אני מזמינה את אבשלום לחזות איתנו בתחילת הסוף, סוף ההתחלה. אבשלום סולימן, אומן, מחנך לאומנות ועוצר, מלמד תולדות האומנות ויצירה בתיכון מוזות ביפו, במכללה האקדמית ספיר ובאכסניות נוספות. עצר וארגן מעל 50 תערוכות בעשור האחרון, במוזיאון פתח תקווה לאומנות, בגלריה שיתופית בכברי ובגלריה פי 8 לאומנות עכשווית. שם הוא משמש כעוצר מלווה מאז 2020. איזה תקופה, מאז 2020, כל מה שעבר עלינו. יאללה, אבשלום. תודה רבה. עננים נפרסים. תמיד עכשיו, ותמיד כאן, ותמיד אני, ככה זה אצלך. עכשיו תמיד, וכאן תמיד, ואני תמיד, ככה זה אצלי. עכשיו, כאן, אני. עכשיו תמיד, גם כשזה אז, כאן תמיד, אפילו כשזה שם, אני תמיד, גם כשאני אתה. גם כשאני בגיהנום ואני נופל, כשאני 1000 שדים. הם מקופלים בך, אתה מקופל בנו, אנחנו מתקפלים לתוכו. זה הולך להיות קשה מאוד עבורך. למעלה מחלל, מעל ההיסטוריה מרחף, רצח עם ואוטופיה בירידה. וום, וום. נשימת רעשן הרוח דרך הנוצות הלבנות הנשלחות למצפוניסטים פחדנים מתנגדי אדם. וום, וום. רואה והווה הכל, לעולם לא במנותק ולעולם לא רחוק. מרחם עליכם ומעריץ אתכם, זועם עד בלי די, עד אין סוף מאוהב. אושוויץ ורמברנדט במקצב העולז. וום, וום. הנוף מכאן הוא עוצמתי, המראה הנשקף מכאן סופי. ממעל העולם הוא אנטומיה כבירה פשוטת אור. חסר תנועה, שרוע על משטח הכוכבים שלו, הוא לא זז או משתנה או גדל, לבד מהדרך בה הוא מתגשם בכיוון הנסתר. גז בוער ועדי עפרות מסתחררות לכדי כדורים מותחים. המגמה מתהווה לקרום המכסה קליפה דקה של יסודות, ובתוך החום והרעל ישנם חיים, כאן, אפילו עכשיו, געשושים מיקרוביאליים בסחופת הציאניד ושלוליות ההידרוכלור. לקרוא את היקום משמאל לימין, ממפץ לכל פיצוח, מחיידק לתולעת לסייבורג מבהיק, ומעבר להם, שטיח הקיר הארוג פורם את עצמו ומתרגם בדגמים חדשים. שיוש העננים משנה את צבעו. בהישענם קדימה כמו רופאים חסרי מבע, בשר הכוכבים המנומר גלוי לעין, נחשף, אור של נסיבות מוצמד לאחורי הבד בכפלים בשרניים ושמנמנים. התולעים מגדלות עמודי שדרה והטריטונים מנצים נוצות. מסלולי אוטובוסים משתנים ומשרדי דואר נותרים סגורים, הצלקת הבשלה ניתקת מן הברך בשלמותה, מגלה מתחתיה ורדרדות שעוונית. אני יודע כי אני כתב עשוי מילים שחורות ותו לא. אני יודע שאתה בוחן אותי. אני מכיר אותך ומכיר את סבתך. אני מכיר את הסיבים הרחוקים ביותר בעץ המשפחה שלך, הקוראים אותי בעוד 100 שנה. קוראים בי עכשיו, משמאל לימין, מבראשית לספר ההתגלות. אגבת ומלר, בקשת הסובבת, התבנית מחזיקת הכל. וומף, וומף, וומף. בכל ההתחלות שלי אני מילה שחורה על רקע לבן מסמא. האם אני משמעות המחתימה את הבלתי ניתן לתיאור? כל זהותי נתונה בכפל המקופל הזה, הזווית שבתוכה אני מכונס מהסינגולריות, אני ושלושת אחי. כל אחד מאיתנו בתוך 90 אמות סופר את הזוויות המוזהבות של מודעותנו, הממלכה שלנו. לכל אחד מאיתנו פינה משלו, כיס משלו, לכל אחד מאיתנו יסוד משלו, איתו הוא עובד, וכיוון משלו בשושנת הרוחות. אלו המסמרים שלנו, אלו הם הפטישים שלנו, אש ושיטפון וסופה ומפולת. אנו היד החזקה בתוך ההבזק הגרעיני, היד החלשה בהתפרקות האיזיטופ. אנחנו היד אשר מתוכה מתפצל הברק לזיפיו, היד המטילה לארץ את התפוח כמו את ההתאבדות.
4 רבי אומנים של מלאכת הבנייה. יש לנו ברזלים ויש לנו אמות מידה. אנחנו מוטות הלום של הבריאה. אנחנו המחייכים בתוך הרטט וההרמוניה לפני שהעולם מתחיל. אז ערב טוב לכולכן ולכולכם, ותודה שנשארתם אחרי הפתיחה, איך לומר, מוזרה הזו. אני מיד אסביר מה קראתי, אבל אני רוצה להודות קודם כל לתמר ולסופי על הסדרה המרשימה הזאת שהן ערכו, על ההזדמנות להיות חלק ממנה, ויותר מכך, יותר מהכל, על ההזדמנות לחתום את הסדרה הזאת, להיות החותם התשיעי של הספל התשיעי כנגד 9 המוזות. היות וזה אירוע מתמשך ומרובה קולות, הסדרה הזו, רציתי להיות זה שנותן לעצמו את רשות המילה האחרונה. זה גם אירוע שהתחיל עם פרוץ המערכה המתמשכת עם איראן, וזו כמובן מלחמה שרובנו לא בדיוק יודעים מתי היא החלה, ובוודאי לא מתי היא תסתיים, ולכן חשבתי שנכון יהיה לחתום את הסדרה בחזרה אל ההתחלה, אל הבראשית, וכך ליצור מעין מעגל שמסתיים בהתחלה שלו, נחש שאוחז בזנבו, מעין טבעת אורברוס של היש והעין. הערב נתארח בדמיון היוצר של מספר אומנים וכותבים, מפגש בין תמונות לטקסטים, כותבים ואומנים שלא פחדו לגשת אל המסתורית והעצומה בשאלות, זו הנובעת מהתהייה הנצחית לגבי ראשיתו של העולם. כל הצירה בדרך קשורה לחזון או לחיזיון של בריאה או של התחלה, או כפי שתראו, לתמונה מדומיינת של הקץ ושל הסוף. אנחנו מין מוזר, המנסה לשווא לזכור מאיפה בא ולדמיין להיכן הוא הולך. התווך בין שתי הנקודות העברות האלו נקראים חיים או היות בעולם, והאומנות והספרות הם כלים משוכללים המספרים לנו סיפורים שונים אודות מה שלא ניתן לראות או לשמוע. מילה אחרונה לפני שנצלול, זו אינה הרצאה עם תזה מובחנת. היא אינה ערוכה בסדר כרונולוגי מובהק, והסיפור שלה אינו הסיפור של האומנות בכללותה. תראו מיד שאנחנו נבקר במקומות ידועים, ובכמה שאני מקווה שהם ידועים פחות. מדרשי התמונה והטקסט שאני עומד להציע כאן הערב אינם דברי מומחה, הם למעשה קריאות והתבוננויות פרטיות שלי בתמונות ובטקסטים שעוזרים לי כשאני מסתכל בשמי הלילה של זמנים שונים, של תקופות שונות, תרבויות שונות, וחושב על האינסוף. כדי להיטיב לנווט במים הללו, מספרתי את השקופיות, בצד ימין למטה אפשר לראות. אם ראיתם משהו שתרצו להעיר עליו, לקרוא ולפרש אותו אחרת, אני מזמין אתכם ואתכן לכתוב את מספר השקופית, ואם התזמון שלנו נכון, אז בסוף הדברים נוכל לחזור ולהתעכב שוב על מה שתרצו במילים שלכם. אשמח מאוד לשמוע אתכם. ועצה אחרונה לניווט, חפשו את המעגלים, את הספירות ואת הכדורים לאורך הדרך. דמיינו שהם שרשרת של מצופים שמסמנים לנו אותה. מיד. אז פתחנו בקטע שמתורגם מתוך הפרק ה-24 בתוך הרומן ירושלים, ג'רוזלם, של הסופר הבריטי אלן מור. ירושלים הוא ספר של כמעט 1,000 עמודים, מסה אדירה של טקסט של סופר שקנה את התהילה שלו באמצע שנות ה-80, כמי שחולל מהפכה דווקא בעולם של הקומיקס. משם הוא התחיל. מור הכניס לתחום איכויות ספרותיות, הוא פירק והרכיב מחדש את הז'אנר של הסופר הירוז למשל, והוא היה אחראי לתפנית שבעקבותיה התחילו להתייחס לספרי קומיקס כאל רומנים גרפיים, שזה אגב מושג או מונח שהוא מתאב, ומעדיף לקרוא לקומיקס פשוט קומיקס. אחרי שהוא פרסם עשרות כותרים וספרים, מהמפורסמים שבהם, וזה בגדר המלצה למי שלא קרא, Watchmen, V for Vendetta, Swamp Thing ו-The League of Extraordinary Gentlemen, מור נטש בזעם את התחום, התכחש לכל הסרטים ההוליוודיים שנוצרו בעקבות הספרים שלו, והחל לפרסם כתבים עבי קרס של פרוזה דחוסה ועשירה, בהתייחסויות היסטוריות, ספרותיות ואזוטריות. ב-2004 הוא הכריז כי הוא למעשה קוסם, magician או sorcerer, זה לא ברור, וכי הוא מייסד דת חדשה הסוגדת לנחש אל רומאי בשם גלייקון. ככל הידוע, אלן מור הוא המאמין היחיד בדת החדשה שייסד. מור הוא גם סופר בריטי מאוד, ועסוק באובססיביות בהיסטוריות האוקלטיות הנסתרות של אנגליה.
במהלך הספר הזה, ג'רוזלם, הוא מוכיח כיצד נורת'המפטון, העיירה שבה הוא חי ומתעקש לעבוד מתוכה ולא לעבור ללונדון, היא למעשה המרכז האנרגטי והרוחני של אנגליה הפרה-היסטורית, והאפוס הזה, ג'רוזלם, מרובה הדמויות, הקולות והפרספקטיבות, חושף בין השאר את הקשר בין שורשי הנצרות האנגלית והמסורות הקדומות שחלשו על פני האיים הבריטים במרכז האנרגטי הזה של העיר הולדתו המנומנמת. צריך לומר כי מור שייך למסורת עכשווית שהשורשים שלה הם גם בדת ההרמטית ובמסורת האגנוסטית הנוצרית, וכן במסורות מיסטיות נוצריות וקבליות יהודית. אני מבקש להציע כאן שהעמדה הבסיסית שמגולמת בקטע ששמענו, ואני יודע שהוא היה לא ברור, אני חושב שכך הוא כתוב, העמדה הבסיסית הזאת שואלת את שאלת הבורא. הטבע של הבורא, ההתנהגות שלו, האם הוא מטיב או אכזר. והקטע הזה, כמו הספר, אני מאמין, לא מספק תשובות. לאורכו של הנרטיב המתפתל של ירושלים, מור בונה שרשרת של מיתולוגיות חילופיות, שהתמות החוזרות בהן מצביעות על האפשרות אחרת מזו של האל הבורא את העולם בעוצם ידו. המילה הכתובה עצמה היא הקוד של היקום באיזשהו אופן נסתר, והכותב, כלומר הדמיון האנושי, נוטל חלק במעשה הבריאה, אם לא מחולל אותה לבדו. אז בחרתי לפתוח בג'רוזלם, בירושלים, כי הפרוזה צוללת, זו פרוזה שצוללת ממש אל מעמקי ענן המילים הזה, מתייחסת לשפה כמו אל חומר גלם, כמעט חסר צורה, ולאט לאט מתוך החומר הזה, שמשקף את ההוויה שלפני היות הצורה, צצות צורות, עולות דמויות ופיגורות, ומתחילה שרשרת של שינויי צורה רדיקליים. מכאן נעבור ליוצר בריטי אחר, אנגלי מאוד וקוסמי גם הוא, מהסביבה של מור. הם שיתפו פעולה, לדעתי לא מספיק. דייב מקין הוא אחד מהפוריים והייחודים שביוצרי הקומיקס של בריטניה. הוא אמן, מאייר, מעצב גרפי, במאי, וגם פסנתרן ג'אז לעת מצוא. כמה מהעבודות החשובות שלו מסוף שנות ה-80 ושנות ה-90 כוללות את בטמן, ארכהם אסיילום, השערים הקולאז'יסטיים הנפלאים שהוא עשה לסדרת הקומיקס סנדמן שכתב ניל גיימן, ואין ספור עטיפות של אלבומים, בעיקר מוזיקה תעשייתית ומטל. ב-1990 מקין החל לפרסם סדרה של חוברות בפורמט גדול, שמאוחר יותר נאספו לספר עב כרס בשם Cages. אנחנו רואים את העטיפה שלו סרוקה על המסך, כלובים. גם במקרה הזה אני לא אנסה לסכם את קו העלילה ועלילות המשנה הסבוכות של הספר, אני רק ארמוז שלחתולים, בין אם אתם מזהים כאן או לא, יש מקום חשוב מאוד בנרטיב הזה, ואפשר לראות את זה כמובן על הכריכה. אני מביא כאן את הספר, ראשית כל כדי לגרות ולהזמין, מי שלא מכיר את הקו הזה של קומיקס בוגר ורציני, להתעניין בעבודה של היוצר הזה ושל יוצרים אנגלים נוספים. הזכרתי כמובן את אלן מור שאולי נחזור אליו בהמשך. אני רוצה להראות למשל את האיכות הציורית שלא נשמעת לדוגמה של הקומיקס האמריקאי הקלאסי. אתם רואים שאין כאן תווי מתאר בעת שחור, דמויות חטובות, ספינות חלל וכו', אלא מה שנקרא a painterly quality, קולאז', עירוב של צילום ושפות רישומיות שונות ומגוונות. תראו למשל את הדוגמאות האלה מספר אחר של מקין, שנקרא מקין וניל גיימן, יצא ב-1990, תחת הכותרת Signal to Noise. גם בכותרת נרמז כבר הקו של ההרצאה כולה, מה ששמענו בג'רוזלם של אלן מור. הבריאה והעלילה הולכות ברוורס, ממצב משוכלל של אות, מידע, צורה, היגיון, לעבר כאוס קמאי שמפעפע מתחת לפני הדברים. אז הנה האיורים של מקין לארבעת פרשי האפוקליפסה, מתוך חזון אחרית הימים בספר יוחנן. ואני רוצה רק להדגיש, שימו לב, זוהי המחלה או המגפה,
ואני לא יודע אם תצליחו לראות, אני אנסה פה איזה טריק לייזר פה, שימו לב למה שקורה כאן. האיכות הציורית הזאת, באמת לא קומיקס טיפוסי, תמיד מגלה לנו שמתחת לפני הדברים מסתתרים דברים נוספים. זוהי המחלה או המגפה, ואני רק אקרא ברשותכם מפה למטה, זה מ-Revelation, הפרק השישי. And I saw and behold a white horse, and he that sat on him had a bow, and a crown was given into him, and he went forth conquering and to conquer. חזון יוחנן מתאר את המגפה כמלחמה שמגיעה לכבוש. מיד איתכם. יופי, נוכל להמשיך. בתחילת הספר קייג'ז מקין מספר מספר סיפורי בריאה אלטרנטיביים שעושים כל מיני ספינים על מיתולוגיות מוכרות. כל אחד מהסיפורים הקצרים הללו שואל גם הוא את שאלת טיבו של האל, טיבה של מעשה הבריאה, ויחסי האל והאדם. וכך מתחיל הסיפור על האל הישן. בראשית הייתה רגיעה. In the beginning there was calm, not really the calm before the storm, just a kind of calm before some more calm sort of calm. אז האל מתעורר מתוך השלווה של העין, הוא מגלה את העולם, תוך כדי שהוא מסיר את האבק ואת הסחופת של הכאוס. בהשראת הכאוס הקדמוני מתחילים החיים לאכלס את העולם, וההתפתחות המשתנה של החיים משתנה ללא הרף. מתפתחים לכל הכיוונים ומוסיפים לעולם צורות, מרקמים וצבעים חדשים. האל מתעורר לנוכח מעשה הבריאה שלו עצמו. במעשה הבריאה הזה הוא בעצם מאייש תפקיד של חושף ומגלה את מה שכבר היה קיים כפוטנציאל. אבל אז הוא שוב נרדם, והאבק והסחופת של הכאוס העתיק שווה ומכסה את הכל. אני לא אגלה לכם מה קורה בסוף הסיפור הקצר הזה, כי כאמור עסקיננו בענייני טיזרים, אבל די אם נתבונן בתמונה הטקסטואלית והחזותית הזאת כיחידה אחת, וכאפשרות שעומדת בפני עצמה. נוכל להיזכר באחת מיד אני אספר מה זה מזכיר לי, אבל נוכל לראות שהדגם של האל פה הוא הדגל של האל הישן, שמתעורר לתוך החלום של עצמו, ומתוך ההתעוררות הזו נברא העולם. הדבר הזה מזכיר לנו, יכול להזכיר לנו, רגע, סליחה. אוקיי. יופי. יכול להזכיר לנו את התפיסה של האלוהות בדת הוודית. כשאני אומר הדת הוודית זה השם האקדמי לדת הברהמינית, לדת ההינדואית. וכאן זה יכולה להיות הסתעפות להרצאה שלמה, שאני כמובן לא המומחה הגדול לנושא הזה, אז אני אספר מעט ממה שאני יודע, ותישארו איתי, אני יודע שהיה מבלבל עד עכשיו, עכשיו יהיה עוד יותר מבלבל. אז תפיסת האל בדת הוודית, מה שנקרא הינדואיזם, היא לא תפיסה אחת, ואי אפשר לסכם אותה. הפנתיאון הוודי הוא כמו פרקטל, כמו חבורת מנדלברוט, אינסופית, מי שמכירה. אלים בוראים מחליפים צורה, מחליפים תפקיד, לפעמים הם אפילו מחליפים את ההורים שילדו אותם. ברהמה למשל, האל הבורא של היקום, נולד מהטבור של וישנו, וישנו ישן כאן בתבליט הזה, ישן כאן על אוקיינוס החלב, הוא שרוע על הנחש ששה, או שסה, ואנחנו מיד נראה את הדימוי הזה יותר מקרוב. אז האם וישנו הוא הבורא האמיתי של היקום? שיבה, האל המחריב את העולם, גם משמר אותו באמצעות הריקוד הקוסמי שלו, השיבה נטיה. האם הוא מחריב, משמר או בורא?
וכאן אני מתייחס לעובדה שרבים מכירים את רבים מכירים את שלושת האלים, ברהמה, הבורא, וישנו המשמר ושיבה המחריב, אבל כמו שאמרתי, הם מחליפים תפקידים, תלוי באיזה פורנה, באיזה סיפור אנחנו קוראים. מצאתי פה דוגמה לוישנו במצב של התעוררות, מהטבור שלו צץ פרח לוטוס, וכשהפרח הלוטוס הזה נפתח פעם בכמה מיליוני שנים, צץ מתוכו ברהמה האל הבורא, כך שווישנו חולם בעצם את העולם לכדי הוויה. אז ישנם תיאורים מיטיבים ומפחידים של וישנו. אני אקצר פה וארצה שנסתכל בדוגמה הזאת של ציור על טיח מרג'סטן מהמאה ה-18, ואני רק אזכיר שבמצב ההתעוררות של וישנו, במצב השינה של וישנו, כשהוא צף על אוקיינוס החלב, על הנחש הקוסמי, כשהוא נושף, יוצאים מן הנשיפה שלו, מעד הנשימה שלו, מיליוני יקומים וגלקסיות. וכשהוא שואף, הם חוזרים אל הכליה ואל תוכו. והסיבה שאני מביא את התמונה הזו היא מכיוון שהיא מזכירה לי אל צף אחר שאני רוצה להתעכב עליו, ונעבור לפחות או יותר המאה השישית לפני הספירה, אל יוון העתיקה. גביע דיוניסוס מהמאה השישית לפני הספירה, האומן, הקדר והמאייר הוא איקיאס, והכוס השתייה הזאת ליין מראה את דיוניסוס שמפליג בספינת פיראטים, בספינה שפיראטים אטרוסקים חטפו אותו מבלי לדעת את זהותו האמיתית, והוא מפליג יחד איתם בים האגאי. בסיפור דיוניסוס מטיל בפיראטים בלבול, הם קופצים למים והופכים לדולפינים שמלווים את הספינה. דיוניסוס גורם לגפן לצמוח, לנבוע מתורן האונייה, וזו בתורה מצמחת ענבי יין. כך שהוא שט על הגפן שאותה הוא סוחט וממנה הוא שותה. ואם אפשר, אם תשימו לב, התנוחה הבסיסית שלו היא התנוחה של הסימפוזיון, הוא נשען על יד אחת, והוא שרוע בתוך, שרוע בתוך הספינה הזו. העיניים שמאתרות, בוא נראה אם זה יעבוד לי, כן, העיניים שמאתרות את צד הכד הזה, ככל הנראה הם עיניים שמגינות מפני עין הרע, אבל חוקרים הראו שיש להם גם תפקיד פרפורמטיבי. כשאני שותה את היין מתוך הקדרה הזו, מתוך הספל הזה, זה בערך הגודל שלו, לאט לאט הולך ומתגלה הסיפור, הולך ומתגלה הים, כלומר הים נעשה ים של יין בגרסה הזו, כשאני מסיים לשתות ומטה את הספל ככה, העיניים האלה מחליפות את העיניים שלי. כלומר, אני רוכש את עיני האל, את הפרספקטיבה שלו על העולם, דרך הכוח המטמורפי של היין. 500 שנים מפרידות בין הספל הזה, ובין המטמורפוזות של אובידיוס, שכתב בלטינית ברומא. והנה הגרסה שלו, מתוך הפתיח למטמורפוזות. אז אל פלמוני, יהי אשר יהיה, שמו לא ידענו, יבוא וגזר את כל הקבוצה הזו לגזריה. ראשית מעשהו וצנף את האדמה לצנפת כדור, למען היותה שווה אל כל עבריה. יפיץ את מקווה המים והיו לימים, יקיפו רחבי ארצות וסער מתחולל מכה גליהם. גם המעיינות יפוצו, היעורות ואגמי המים. שוטפים הנהרות גם הם, הכלכלות ילפתו דרכיהם. יש ואל חיק האדמה ישפכו ובלעם עפרה. יש ועד מרחקי ים זה רחב הידיים יבואו. ייסעו שם דוחיים ולחוף הסלע ינופצו גליהם. סיבה שאני מטריח אתכם בקריאה הזו, בתרגום המופתי של יהושע פרידמן מלטינית, הוא א' כדי שחני תחייך ותיתן לי אחר כך פידבק, וב' מכיוון שאפשר לשמוע איך הוא מנסה לשמור גם על הדיטרמבים, גם על המשקל הלטיני וגם על הקנדנצות של שירת הנביאים העבריים, והוא עושה פה מעשה יפה מאוד.
רגע, יופי. אז אם דיברנו על שירת הנביאים, שימו לב לרישום מצד שמאל, ולציטוט הזה מישעיה פרק מ' פסוק כ"ב, היושב על חוג הארץ ויושביה כחגבים, הנוטה חדוק שמיים וימתחם כאוהל לשבת. אז האסוציאציה המילולית כאן, כן, האל של הנביא ישעיה הוא אל כל יכול, והוא בורא העולם, והוא בעיקר גדול מאוד. הוא יושב על חוג הארץ, על ציר הארץ אולי, והיושבים עליה נראים בעיניו כחגבים, והוא מותח את דוק השמיים, את הדוק הדק של השמיים, הוא מותח אותם כאוהל לשבטו. אז בציור השמאלי שוב חזרנו לאותו ספר קומיקס של דייב מקין, קייג'ז, כלובים, ותחשבו על ההדהוד של הדימוי הזה, של המטאפורה, בהקשר של סיפורי בריאה. האל מתואר כאן כבעל מלאכה וכגיאומטריקון, שיוצר את העולם מתוך חוכמת הדעת האינסופית שלו, ואת העצמיות שלו ואת החוכמה הזו הוא מקטין ומצמצם לכדי אובייקט סופי שהוא מתקין לו צורה. הצורה הזו אפשר לקרוא לה העולם. והעולם מושלם על החיות והחיים שבו. הם משתנים תמיד ומושלמים תמיד, כותב דייב מקין. מתקיימים ביראה והודיה לאל שברא אותם. אלא ששביעות רצונו של האל ממעשיו נסדקת, והוא חווה איזה אי נחת, שמזכיר לנו את אי הנחת של הסופר או המשורר. שוב, גם בסיפור הזה, האל בוחר לחזור למעשה הבריאה שלו, לבקר במעונו הארצי, לסגור את הפער, להתעניין במעשה ידיו. למעשה, בהמשך הסיפור הוא יהפוך את עצמו לאדם, נזר הבריאה, מושלם ומבין כל. משם כמובן הסיפור מסתבך, ובסופו המין האנושי מבריח את האל מעל פני האדמה. כך נשמע הפסוק האחרון בסיפור הנבואי הזה. God fled. The love he held for his creations grew in strength, even as places to hide became further and fewer. Finally, as man's pristine weapons drew blood, God was driven away from his world, leaving it a bruised and bloodied thing, smeared red onto the blackness behind it, and leaving man utterly and perfectly alone. כלומר, הסיפור מסתיים כשהאינטליגנציה האנושית בוראת את המלחמה וכלי הנשק, ובסופו של דבר מאבדת את האמונה באל, ומבריחה אותו מעל פני האדמה, והאדם מוליד את נטישתו הוא. וכאן מימין וויליאם בלייק. וויליאם בלייק, הרוח שלו מרחפת מעל כל הדברים שהבאתי כאן, בוודאי עם הרפרנס הזה לג'רוזלם, הספר הגדול, אחד מהספרים הגדולים של בלייק. כאן האל מתואר כאדם מזוקן שיוצא או קורע מתוך גלגל אש, הוא רוכן כלפי מטה ובעזרת מחוגה בורא את העולם. כמובן הבאתי את זה בגלל ההדהוד החזותי. כן. וזו המחוגה כמובן, אבל אני חייב לתקן ולומר שאנחנו מסתכלים בגלגול מסוים אחד של האל בקוסמוגניה של בלייק. מערך האלים והכוחות שמושלים בעולם, הקוסמוגניה שבלייק בורא בשירה שלו ובציורים, בהדפסים שלו, הוא מפורט ומסובך לא פחות מזה שנמצא אצל ההודים או אצל היוונים. לדעתי לא נכון לראות בוויליאם בלייק ממשיך של מסורת רומנטית בסביבה ובעידן של ההשכלה, הרציונליזם והמודרנה, ותו לא. זה לא שהוא לא היה כל הדברים האלה, ומן המפורסמות, התיעוב שהוא חש כלפי הטכנולוגיה של עידן הנאורות. למפעלים של המהפכה התעשייתית הוא קורא those satanic mills. אבל בלייק היה נביא מסוג אחר, ולכן התורה שלו והקוסמולוגיה שהוא ברא מלאה בסתירות ושינויי צורה, אולי כמו אצל אובידיוס שקראנו, שנקרא בהמשך. אז זה האל שמזוהה אצל בלייק עם האל השכלתני.
עם זה שבורא את העולם, כן, זה ביקורת שלו על התזה השפינוזיסטית אולי, ובטח הקרטזיאנית, שאומרת האל נברא על ידי אלוהים, הוא לא מטיב ולא מרע, הוא פשוט תבונה אינסופית, והוא בורא את העולם כמו שען, ועוזב את בריאתו מיד אחרי שהוא סיים את המלאכה. נראה עוד דימוי אחד מבלייק, אבל לפני כן נקרא את ישעיה מ' את הפסוקים הבאים. הנה אדוני אלוהים בחזק יבוא וזרועו מושלה לו, הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו. מי מדד בשעלו מים ושמיים בזרת תיכון, וכל בשליש עפר הארץ ושקל בפלס הרים וגבעות במאזניים. מי תיקן את רוח השם ואיש עצתו יודיענו, את מי נועץ ויבינהו, וילמדהו באורך משפט, וילמדהו דעת, ודרך תבונות יודיענו. ופה שואל הנביא, מי יכול להבין את מעשה הבריאה של האל החזק הזה שבימינו, ובמקרה הזה של בלייק בשמאלו, בורא את העולם, וזה החזון של ישעיה. אז דימוי נוסף מבלייק הוא של ניוטון. שימו לב למוטיב החוזר של המחוגה, מחוגה של הדעת, של השכל, של הדעת השכלתנית, מחשבת את העולם כיקום מכניסטי שאפשר לרדת לצפונותיו. אז לניוטון יש תפקיד במיתולוגיה הזו, הוא מעמיד אותו לפי דעתי כנגד המשורר מילטון, למילטון הוא מקדיש שיר שלם, וניוטון מייצג את ההתנגדות אולי של בלייק למטריאליזם שמנסה להבין את העולם ללא שיעור של רוח. אבל אני רוצה להתמקד ברשותכם באיכות הציורית של בלייק, זה לוח מודפס קטן כזה בערך, וברשותכם באמת להתמקד בתחת של ניוטון, באחוריים שלו. כלומר, הקומפוזיציה הזו מעט מוזרה, ותראו מה קורה שם מאחורי הטוסיק של ניוטון. הטקסטורות הנפלאות האלה, יש סרטון ביוטיוב, אני אבקש מתמר וסופי את כל הרפרנסים של ההרצאה לשלוח יותר מאוחר כשנעלה את ההקלטה, ותוכלו ביוטיוב לגשת לסרטונים נוספים. אז את הטקסטורות האלה, שימו לב, בלייק עושה כאן הדפס, תחרית נחושת, כן, ואקוואטינטה, והוא מגיע לכאן לאיכויות נפלאות, אני חושב, של טקסטורה, כשהסלע שעליו יושב ניוטון בעצם הופך להיות לשונית אלמוגים. כל הדפס של בלייק היה מעט שונה מכיוון שתהליך הצביעה היה ידני, אז כל הדפס הוא שונה, ואנחנו בעצם מבקרים את ניוטון על קרקעית הים, יורד לתהומות רבה, מה שנקרא. הסיבה שאני מראה אולי נתקדם עוד פעם, אחורה, מהצד הברור והשכלתני, הרישום הקווי הזה, אל הצד כמעט חסר הצורה, המופשט, החומר היולי, תחשבו על המילים שקראתי בתחילת ההרצאה, שכמעט ואין לו צורה. בלייק מצליח בפורמט מאוד קטן לכלול ניגוד בין החסר צורה לבין בעל הצורה. דמות נוספת מבלייק, אני אעשה את זה בקצרה, הוא לוס, L-O-S. לוס הוא מקובל לחשוב שהוא אנגרמה, שיבוש אותיות של סול, שמש, והוא גם נחשב לאחד מהגלגולים של בלייק עצמו, בתוך השירים והפואמות של בלייק. מה שאני יכול לומר על לוס, שהתפקיד מיוחד שמור לו בפואמה ירושלים, ג'רוזלם, והוא מייצג את הדמיון האנושי, את הכוח היצירתי, ואת הרוח הנבואית שפועלת, סליחה, בתוך העולם החומרי. לוס הוא גם הגילום של הצורה הנפולה של כוח טבע, כן, לכוח הטבע הזה בלייק קורא אורתונה, והוא אחד מארבעה כוחות או זרועות שמושלים בעולם. לוס הוא הגלגול הארצי של הכוח הזה, והוא מגלם את היצירתיות ואת ההשראה האנושית. הוא מכונה גם הנביא הנצחי או הנפח הנצחי, ואנחנו יכולים לראות את המקבת שהוא מחזיק בידו. מעט מזכיר את סיזיפוס ואת הפייסטוס מהמיתולוגיה היוונית, כמי שגם יוצר את העולם וגם מביא את האש או את הסוד של הדעת אל
אל האנושות. לוס הוא האנטיתזה לאל שראינו קודם. האל הזה נקרא יורייזן, או יוריזן, וזה שיבוש מצחיקי כזה של המילה your reason. כלומר, יש כאן שני כוחות שהם לא מוכרעים, המאבק ביניהם לא מוכרע, אחד שייך לדמיון ולכוח הפועל והמדמה והיוצר, והשני שייך לכוח השכל שמבקש להבין את העולם ולצמצם אותו לכדי חידה מכנית. בפאנל הימני כאן אנחנו יכולים לראות את לוס בתנוחה של תפילה, זה מתוך הספר, ספרו של לוס, מה שנקרא, והוא נראה כמי שמתפלל, ומתוך המדיטציה שלו, מתוך המחשבה העמוקה שלו, נברא איזשהו סוג של עולם. אז הנה הניגוד בין שני האלים האלה. מכאן אני רוצה לעבור למשהו שאני באמת באמת לא מבין בו. הוא כל כך עמוק ונפלא, שאני בוודאי לא יכול להביא דעת מומחה. אז אני אנסה לעשות את זה בקצרה, ואני לא אקרא ברשותכם מהנייר, אלא פשוט נתבונן רגע. היצירה, אתם תכף תראו, היא האיזנהיים אלתרפיס, תמונת המזבח של איזנהיים, של מתיאס גרינוולד. אנחנו מדברים על 1512 עד 1516. עכשיו, זו יצירה מאוד מסובכת, ניתן לפתוח ולקפל אותה בכל מיני תצורות שונות, כלומר לחבר סיפורים שונים, ואני מביא כאן, נהוג להביא פאנל אחר שבו רואים את ישו צלוב, וישו ארצי מאוד, חולה מאוד, בשרו מלא מוגלה וחתכים, ולעומתו בצד ימין, את ישו שתכף נתבונן בו מקרוב, ישו שעולה מקברו לאחר 3 ימים, מכה בסנוורים את החיילים הרומים, ובעצם מנצח את המוות, מתעלה ועולה לשמיים, כי החלק האחרון הוא השרשרת, החוליה האחרונה בשרשרת של דרך הייסורים שלו. אז כשפותחים את האלתרפיס הזה, את תמונת המזבח הזאת שנמצאת היום בקולמר, באלזס, על גבול גרמניה, על גבול שוויץ צרפת, מצד שמאל ניתן לראות את האננציאציונה, את הבשורה, מריה מתבשרת שהיא הולכת להיות אמו של המשיח, את הלידה, כאן למעלה האל, אולי נעיף מבט, אולי נצליח להעיף מבט, אוקיי, כאן למעלה רחוק, האל הסבא המזוקן, וכאן מימין, כל הסצנה של התעלותו של ישו, מעל העצמיות הגשמית שלו, ועלייתו לשמיים. ואם הטכנולוגיה תאפשר לי, אז נתמקד עכשיו בפאנל הימני, ונאמר שגרינוולד הוא מצד אחד הצייר שמצליח להראות את ישו, כלומר את האידאל האנושי, בצורה הגשמית ביותר שלו, כמעט מעשה כפירה, כן? פאנל שאני לא מראה כאן, ציור שאני לא מראה כאן, ומצד שני, אני בידיעות המוגבלות שלי לא מכיר דימוי, ייצוג חזותי, כל כך נפלא ונורא הוד, של אדם מצד אחד, עם איזשהו פוטנציאל או כוח אלוהי מצד אחר. עכשיו, מכיוון שלא הייתי בקולמר, לא עשיתי את העלייה לרגל, ולא ראיתי את הפאנל הזה פנים מול פנים, אני יכול רק לשער כמה הצבעים נהדרים, כמה הבוה כזה הוא ממש בוה קוסמי, שימו לב שאנחנו רואים את כיפת השמיים, את הרקיע, ואולי מעבר לרקיע, ושימו לב באיך את המסתורין הגדול הזה, של האבן המרחפת שמתחתיה מצויים החיילים, אפשר כמובן לראות את פצעי הסטיגמטה של ישו, והוא מתעלה מעל האופי הארצי שלו. הבאתי את זה מכיוון שבלייק, זוכרים שראינו קודם, אז הדמות הזו של לוס או השמש, באיזשהו שלב מקבלת איכויות שמזכירות את ישו. ואני חושב שבלייק
בלייק הוא מעין נביא, והנבואה שלו, כמו שאמרתי, היא מאוד מוזרה. יש לו יחס מיוחד אל הנצרות, אבל זו לא נצרות אורתודוקסית, אלא נצרות הטרודוקסית, כך שהוא מתייחס לישו, אבל מגלם אותו בכוח היוצר של היקום, בכוח המדמה, בכוח של השירה, הדמיון והאומנות. מכאן אני רוצה לקפוץ לעוד כמה תחנות זריזות. אני מסתכל שנייה לראות אם אתם עדיין איתי, כי אני יודע שזו הרבה אינפורמציה, ואני רק מסמן דברים ולא חושף את הסוד הפנימי שלהם. אז מי שיודעת או יודע, אנחנו נמצאים בעוד תמונת מזבח, כזו שפותחים וסוגרים במועדים מסוימים בכנסייה. הפעם אנחנו עם הרונים בוש, האחד והיחיד, וזזנו מעט אחורה ל-1490 עד 1510. מילה אחת על הדימוי שאנחנו רואים כאן. כשהעולם סגור, כלומר כשהמזבח סגור, העולם הוא ספירה סגורה ומובחנת היטב, כמו ספירה של זכוכית, שאיזשהו אל רחוק ברא אותה. אנחנו חוקרים אומרים שככל הנראה מדובר ביום השלישי לבריאה, רגע לפני שהארץ מתמלאת בעלי חיים, והימים מתמלאים בשרצים ובדגים, ואנחנו מקבלים מין תמונה מונוכרומטית מאוד מרוחקת, כמעט בדולח כזה. אבל מה שאנחנו רוצים לראות זה כמובן מה שקורה בתוך המזבח, תמונת המזבח, מה שידוע כגן התענוגות הארציים, וכאן אני באמת לא רוצה להכביר מילים, אני רק אגלה לכם משהו שגיליתי במחקר המקדים לקראת השיחה שלנו הערב. נהוג לראות את התמונה הזאת ואת הרונים בוש בכלל כצייר נוצרי ימי ביניימי מאוד באופי שלו, כלומר צייר מוסרני. אם מסתכלים על הציור בסדר כרונולוגי משמאל שלנו לימין, אז מה יש לנו כאן? בריאת אדם וחווה, בגן עדן מושלם, שימו לב לספרות, שימו לב להכלאות בין האורגני לקריסטלי נגיד, או כן, שימו לב לבעלי החיים ולדמיון שבתיאור הנוף, ואז אנחנו עוברים לגן התענוגות הארציים, whatever that means, אבל הדבר הבולט פה הוא עירוב בין בעלי חיים לבני אדם, ובמעשי זימה אינסופיים שקורים כאן. זאת אומרת, תמונה שחוגגת את הארציות, את הבשרניות, את המין ואת האירוטיקה, בלי חשבון, באמצע תמונת המזבח. איך זה מסתדר עם האומן שמצייר את הפאנל הימני הזה, שבו כל העונשים בשבעת מדורי הגיהנום מושתים על החוטאים. וגם כאן הגרוטסקה, החיבור בין אורגני למכני, בין אדם לחיה, מצד אחד דמיון מתפרץ, שבאמת היום הראיתי לתלמידים משהו של בוש, משהו אחר של בוש, והם אמרו, כאילו אתה בטוח שהוא לא לקח משהו? מדובר בסוריאליזם במיטבו, הסבא רבא של הסוריאליזם. אז מה הסיפור כאן בעצם? נלך אחורה, אם קוראים את הפאנלים משמאל לימין, התחלנו במושלם, בטהור, בנקי, ירדנו אל הארץ, אל העידן, אל הקלי יוגה, יגידו ההודים, אל העידן של החטא והבהמיות, וזה מה שצפוי לנו, חלילה וחס, אם נגיע לגיהנום. אבל חוקר בשם וילהלם פרנגר, כתב ספר מאוד מעניין, העידן של בוש, או המילניום של בוש, פרסם ב-1947, שימו לב, אחרי מלחמת העולם השנייה. והוא מציע פרשנות רדיקלית אזוטרית לשלושת הפאנלים האלה. הוא טוען שבוש היה חבר בכת סודית של האדמתיים, או האדמיים, כן? כת סודית שהטרודוקסית, חותרת תחת הדוגמה של הכנסייה, והכת הזו גורסת שאנחנו נחזור אל גן עדן ואל תפיסה של מיניות גן עדנית, שבה השמחה ההדדית שלנו זה מזו וזה מזה, באמצעות המין והגוף, היא תהיה שמחה טהורה. טהורה כמו אדם וחווה לפני החטא הקדמוני. כלומר, משהו כמו יעקב פרנק, אבל ללא הצד האפל, שחוגג את ההוויה האנושית, דווקא מתוך הבשר.
ושבעצם צריך לקרוא את הפאנלים האלה ההפך, שבוש החליף אותם בכוונה כדי להסתיר את המסר הסודי, ושאנחנו נמצאים בעידן של גיהנום עלי אדמות, מעשה ידינו אנו, ושאנחנו נשוב דרך הגוף אל גן העדן ואל התפיסה האמיתית, גם של האדם וגם של האל. אני מסיים בקפיצה לאמריקה. הציור הזה של פרדריק אדווין צ'רץ', קוטופקסי, מ-1862, היא אחת מהדוגמאות שהכי אוהבים להביא כשמדברים על ההדסון ריבר סקול. גם כאן אני לא אכנס לנבחי הפילוסופיה שלהם, אני רק אומר, אפרופו מה שסופי הזכירה בשיחה מקדימה לפני שעלינו לשידור, שאנחנו נמצאים באמצע המאה ה-19, באסכולה שהיא כמעט האסכולה הראשונה האמריקאית הרצינית של ציור, עד כדי כך רצינית, שציירים אמריקאים הופכים להיות סופרסטארים גם באירופה. צ'רץ' מצייר סדרה של ציורים מהנוף האמריקאי, ואחר כך הוא יורד לדרום אמריקה, לאמזונס, למקסיקו ולאמזונס, הוא מצייר שם סדרה של גני עדן בראשיתיים. רק אנקדוטה קטנה, ציורים מהסדרה הזאת מוצגים בתוך בעצם פנורמה, חדר שצ'רץ' מביים, יש בו צמחים, יש בו קולות של ציפורים ותוכים שתלויים בכלובים שם, ובעצם הצפייה בגן העדן הזה בציור הקוטופקסי מתבצעת בתוך חלל תלת מימדי שכולו מחכה ג'ונגל. ונשאלת השאלה, חוץ מציור נהדר של אור, חוץ מהמשל של גן עדן ראשוני, מה עוד יש כאן? ובכן, מה שיש כאן זה גם וגם. יש כאן את התפרצות הר הגעש, שמשחירה את השמיים, ומאיימת לחסות את השקיעה, ספק שקיעה, ספק זריחה הזו. כמובן את השתקפות השמש באגמים, ואת הנפילה של המים במפל. כלומר, יש כאן נקודת מבט פרספקטיבית קלאסית, אבל היא מבקשת להקיף את העולם כולו. ובעולם האלה עושים שני כוחות מנוגדים, כוח של הרס וחורבן, וכוח של התעוררות ובריאה. ואני מבקש שנחשוב על הפרספקטיבה הזו, של הגם וגם, של המצב הלא מוכרע הזה, של עולם שמתעורר מתוך הטבע הקמאי שלו, או שהוא נמצא לקראת קריסה והרס, והסיבה שאני דורש לתוך התמונה הזאת את הגם וגם הזה, את המצב הלא מוכרע הזה, היא מכיוון שאם תראו, אם הייתי שואל אתכם מה נהדר כאן, מה נעדר מכאן, מה חסר כאן, חסרים כאן חיים, חסרים כאן בעלי חיים, ויותר מכך חסר כאן אדם. כך שאנחנו בהחלט נמצאים בנוף שהוא לא רק נוף צילומי, כן, באיכות צילומית, ציורית צילומית, אלא גם במשל. המשל הזה הוא על ראשית העולם, אבל אולי גם על האחרית שבו. והכוחות שסמויים בעולם הזה תמיד מאיימים להפר את האיזון ולהביא את העולם spinning to its end. בקפיצה חדה, אנחנו ב-1995. ריצ'רד פרינס הוא אומן אניגמטי, עוד אומן שאני לא מתיימר להבין, ולכן זו סיבה טובה להביא אותו בפניכם. הוא עושה דברים מאוד מגוונים, בין פיסול לרדי מיידים, לציור, לצילום, ובתוך סדרת צילומים לא כל כך מפורסמת שלו מצאתי את הפריים הזה. זה נקרא Untitled ובסוגריים Upstate, כנראה הוא מצלם את זה ב-Upstate ניו יורק. הסיבה שהבאתי את הצילום הזה כמעט בסוף השיחה שלנו, היא מכיוון שאני רוצה לחזור לאחוריים של ניוטון, לאותו סלע ששונית, שהופך להיות החומר האיולי שמתוכו יוצא העולם, מתוכו הוא מקבל צורה, רגע לפני שהוא מקבל צורה, ואני חושב שיש איכות דומה בצילום הזה, הוא גם קצת מזכיר את קוטופקסי,
את ציור גן העדן האבוד הזה שראינו אותו. אז ובכן, מה אנחנו רואים כאן? לכאורה, מבחינה צילומית, זה צילום של יום-יום. הוא נעדר ייחוד, וכמובן שמיד אנחנו רואים גם את האיכות הסוריאליסטית שלו. כי מה עושה שם הענך הלבן הזה, הסל הזה, באמצע הכלום. הכלום הזה של הצמחייה האינסופית שמאיימת לשוב ולעטוף אותו ולבלוע אותו. יש כאן סימן לציוויליזציה, אולי לעיירה האמריקאית, והמצב של ה-fall from grace, הירידה מהחסד, כן, הנפילה מהחסד, כשהחברה מתפרקת, והג'ונגל, או היער האמריקאי, הסבך הזה, מאיים לשוב ולעטוף אותו. אני אנסה את מה שלא עשיתי אף פעם, וחשבתי להצליב את הדימוי הזה דווקא עם מילים של בלייק, מהפואמה, הספר שלו, America a Prophecy. Dark virgin, said the hairy youth, thy father's stern abhorred, rivets my 10-hole chains, while still on high my spirit soars. Sometimes an eagle screaming in the sky, sometimes a lion stalking upon the mountains, and sometimes a whale. I lash the raging fathomless abyss. Anon a serpent folding around the pillars of Oruthna, and round thy dark limbs on the Canadian wilds I fold. Feeble my spirit folds, for chained beneath I rend these caverns. When thou bringest food, I howl my joy, and my red eyes seek to behold thy face in vain. These clouds roll to and fro, and hide thee from my sight. אז התחלנו בעננים, בקטע שנקרא שיוש העננים, או העננים המתפרקים, ואנחנו מסיימים בעננים האלה של וויליאם בלייק, ובדימויים שהם כלואים באמצע. האם מדובר בתהליך של כלייה, או של בריאה? של התחדשות, או של כמישה? וכדי, אני ברשותכם אדלג, תמר, איך אנחנו מבחינת הזמן? אנחנו ב8. אז נראה לי שנכבד את הזמן של האנשים. אני אדלג על כל הנפלאות האלה של מקס ארנסט. כן? אתם מבינים מה האסוציאציה החזותית שהובילה אותי לשים את הציורים כאן. שוב, אירופה אחרי הגשם, סדרה של ציורים שמבקה את מלחמת העולם השנייה, או חוזה את ההשמדה האפשרית של העולם בשואה אטומית. וחשבתי לסיים במשהו קצת יותר. אז זו המלצה, ויהיה לינק ליוטיוב להצגה המלאה. אני רק אומר שזה מחזה מ-1915 שנקרא סוף ההתחלה. ב-1989 לדעתי, שוב שנת 89 הזו, תיאטרון הקאמרי העלה את ההצגה הזו. המחזאי הוא שון אוקייסי, בדרך כלל סטיריקן אבל מבקר פוליטי חריף, שכתב בתחילת המאה ה-20, שוב המחזה הוא מ-1915, ומדי פעם היו יוצאות לו קומדיות. בקומדיה הזו, אין לי כאן את התיאור המדויק שלה, אבל בגדול אתם רואים את עיצוב הבמה של אלי סיני לפי דעתי, במה עגולה, סוף ההתחלה, תחילת הסוף. והסיפור הוא שספי ריבלין משחק עיקר שמתערב עם אשתו, שהוא יכול לעשות טוב בדיוק מה שהיא יכולה לעשות, ואפילו טוב ממנה. היא יוצאת לחרוש את השדות, והוא נשאר בבית לדאוג לפרנסת הבית, וכמובן שאתם יודעים, ספי ריבלין ודוב רייזר, אז משם הכל הולך לכאוס מוחלט, ושווה מאוד לראות את ההצגה. אני חושב שמזמן לא צחקתי, כמו שצחקתי כשראיתי אותה שוב, אחרי 30 וכמה שנה. אז כמו שאמרתי, כאוס מוחלט, אבל העניין הוא כזה, ספי ודוב, כל ההצגה מנסים לשיר שיר. יש להם להקה קטנה, דור, והשיר הזה הוא נורא נורא נחמד, ובכל פעם שהם מתחילים לשיר אותו, אנחנו מקבלים עוד שורה מהשיר, אבל הוא נפסק בגלל איזה קטסטרופה, למשל, הפרה עלתה לגג ונפלה דרך, נתקעה בערובה, או דברים מהסוג הזה. והשיר הולך כך, או לפחות מה שאנחנו מצליחים לשמוע
במהלך ההצגה. איש יפה פגש יפה בלילה עם ירח. והפזמון החוזר, הפרפרים מתפרפרים אל פרח בר פורח. והיא אמרה, נשב מעט, נחשוב ונשוחח. הפרפרים מתפרפרים אל פרח בר פורח. והיא אמרה, האושר בא, אחר כך הוא בורח. כי רק החושך מחכה בסוף כל יום שמח. שוב, אני רוצה לסיים עם הטעם המריר מתוק הזה, מפני שבשיר מהסוג הזה, החושך הוא מה שמחכה בסוף כל יום. אבל בבוקר הפרפרים מתפרפרים אל פרח בר פורח. ובתווך הזה, בין הכליה לבין ההתחדשות, אני חושב שכולנו תמיד נמצאים, והאומנות היא הדרך שלנו להתבונן במעגל הזה. אז תודה רבה לכם. תודה רבה, אבשלום. כל דבר שאני אגיד עכשיו יהיה כמו המשפט שפתחת איתו, שאני אהיה משמעות המכתימה את הבלתי ניתן לתיאור. Mm. משפט תודה, לא הכרתי, ומתאר מצב נפשי משמעותי שלי, וגם במובנים רבים אני חושבת את המצב של היצירה בכלל אל מול השבר. תודה, הרגשתי וזה היה מאוד מרתק. אם יש מישהו שרוצים לשאול, להגיב, יש פה שאלה על ההרצאות. כפי שאבשלום מציע לנסות למפות איזה שקופית שיש לכם מה להגיד עליה. אני רק אענה על השאלה על איך ניתן לחזור ולצפות בהרצאות. הכל מוקלט ועולה ליוטיוב של הגלריה. באמצע שבוע הבא תעלה ההרצאה של אבשלום ושל טל, שעוד לא עלתה, של גלריה בארי, אז אתן מוזמנות לצפות. זהו, אם מישהי רוצה לומר, להגיב, לשאול, להודות, להיפרד, אז זה הזמן, אתן יכולות לבטל לעצמכם את המיקרופון. That good, huh? כן, צורתו של ההלם. כן, צורתו של ההלם. אני רק אומר שאין לי מושג מה קרה פה עכשיו, כי אני מכיר את זה מבפנים, ואני רוצה להגיד באמת באמת תודה רבה על תשומת הלב שלכם, גם לכם סופי ותמר. הצורה הזאת של לשזור דימוי מתוך דימוי ואסוציאציות חזותיות וטקסטואליות בלי שיש בתזה, צריך סבלנות, אני מתאר לעצמי, כדי להקשיב לה, אבל אני מעוניין בה מאוד כפרספקטיבה על העולם, וכמקום שאפשר לשחות בו באומנות, גם אם לא יורדים לנקודות המדויקות, הארטי-היסטוריות שלו, או נותנים לו את הפרשנות הקנונית המקובלת. אז תודה רבה על ההזדמנות להיות הד לדבר הזה. אבשלום, מבחינתי זה סיום מושלם של ממש, בסדרת הרצאות מאוד מאורגנת, שגם לרובן היה הרבה מאוד שנים, נגיד לבסס איזשהו גוף ידע מאורגן. תשמעו, שרדנו 8 הרצאות. וואו, בלי... ככה צריך לסיים. יפה. כן. ככה צריך לסיים. שנייה. טוב, אני אמשיך את המשפט של סופי, שבאמת הפרימה הזאת בסוף הייתה מאוד ראויה אחרי הסדר הטוב שאיתו התחלנו. וזה ככה באמת התחיל באיזו מחשבה עצורה, ואנשים התחילו להגיב ככה אחד לשני, והמרצים וזה, ועד שהגיע אבשלום. אני רק והזכיר אנסה לנו לסיים את המחשבה. כמה מופלא הוא עולם האסוציאציות. אבשלום, תהליך יצירתי נראה מאוד כמו ההרצאה הזאת.
אז זה דבר חופשי, יש שיטוט חופשי בין אסוציאציות ובין רעיונות ובין טקסטים, בשבילי זה היה מעורר השראה בצורה כאילו בלתי רגילה, כל המחברת שלי פה מלאה בשרבוטים. תודה על המתנה הזאת שלקחת אותנו יחד איתך לשיטוט החזותי והמנטלי והמושגי והפואטי כל כך, סביב דתות ומשוררים וציירים ומדע ופרשנות. הריב על הטאבלט נפטר. סגר יפה את ה... לא יודעת. אולי. טוב, אז תודה אנחנו לכם. נודה לכל המשתתפים והמשתתפות לכל אורך השבועות. תודה למרצים ולמרצות, תודה סופי, נשיקה. תודה תמר, ואנחנו ותודה אבשלום. תודה רבה. נתראה בסבב הבא. תודה רבה. תודה רבה לכם. היה מעניין מאוד.